איציק, הלו, איציק! לעצור בצד! בוא'נה, הוא לא מפחד. הלו, הלו! איציק, אני אקרא לתחנה, איציק. בוא'נה, תשמע. הלו, יא ברברי, תעצור בצד, איציק! מוליק! בוא, תעשה עליו פלוני, סטופ. רגע, אני פותח דלתות, אל תצא, אל תפרוק. פלוני, סטופ. זה מהאוטו, this is LSPD! קח ממנו ראשונות. איציק! ידיים על ההגה! איציק! אנחנו מזהירים אותך, איציק! שולף סכין נראה לי, מה שולף? תבדוק, פתח את הדלת, פתח, אני מכוון. איציק, ידיים על ההגה, איציק. זהו, נכנע? איציק! מה אתה סוגר לו את הדלת?